כמה מילים, זה כל הזמן שמחה לראות כמה ברוך השם התורה גדלה בעולם, וגם הצרפתים, איך כוללים ישיבות, איך השתלבו גם בארץ, גם בחוץ לארץ, גם בצרפת, וברוך השם, איך הקהילה הזו נדבקה למרן זצ"ל ולבן שלו היום, ברוך השם, הרב הראשי, הרב עולי ציון, ברוך השם. יש קושיה שרצה לחשוב, אולי תירוץ איתכם, שכתוב שאברהם אבינו, בזמן שהוא גילה שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, כמו המדרשים ידועים, ידועים שהוא ראה שלא יכול, הוא חשב שזה השמש, ראה שהשמש נשקע, הירח, הוא ראה שצריך סיבה של הסיבות, סיבה ראשונה שהיא, והוא אמין בקדוש ברוך הוא. והוא מתחיל לפחסם, ללמד, לקרב את הלבבות לבורא עולם. עד כדי כך שנמרוד, או לפי גרסה אחרת, המלך שם, שם אותו בבית סוהר 10 שנים, ככה כתוב, בבוך 10 שנים. ואחרי 10 שנים הוציאו את אברהם אבינו, ושמו אותו מול כבשן האש, ואמרו לו, אתה עוד מאמין, לא, אתה שובר את העבודה זרה, אז כל העסק, כל הביזנס, כל הכסף, חלק גדול ניכר מהכסף, מהכלכלה העולמית, נעשתה על ידי מסחר של פסלים של עבודה זרה. אז הוא היה מסוכן, פשוט מסוכן, נגד כל המערכת הפוליטי, האידיאולוגי, הכלכלי של הזמן הזה. אז הוא אומר כן. והמדרש אז אומר משהו, כל כך תמוע שיש כמה אפילו מפרשים שרוצים לשנות את הגרסה. אברהם אבינו אומר, אין מנהיג בבירה. אז יש כמה שאומרים, יכול להיות שאומר ככה, האם צריך לקרוא, בלשון תמיה, האם אין מנהיג בבירה? אבל כתוב, ככה כזה הפשטות, אין מנהיג בבירה. זאת אומרת מה? אברהם אומר, אם אני היחידי בעולם, היחידי בעולם, שמאמין שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, אחד מהיחידים, והוא לא מציל אותי, זאת אומרת שהשם ברא את העולם, שעבודה זרה זה שום דבר, זה שקר, השם אחד, כל זה נכון, אבל הוא לא מסתכל, אין פה השגחה פרטית, יש השגחה כללית, ככה הוא חשב, שזה תמוע מאוד, אין מנהיג בבירה, בגלל אם הוא לא מתעניין בי שאני היחידי שאומר את האמת בעולם, והוא נותן לי להיהרג, זאת אומרת שהוא לא מסתכל, הוא לא מסתכל אפילו. ואז הוא ממשיך להגיד השם אחד, זורקים את אברהם בתוך האש, בכבשן האש, ובתוך האש השם עושה נס, הוא מתגלה ואומר בתוך הלהבות, אברהם, חס ושלום, אני מנהיג הבירה, אני מסתכל כל דבר, אני שולח כל מיני סימנים, אני פה איתך כל רגע ורגע. והוא מוציא אותו מהאש, ומתחיל כל הסיפור של אברהם. הנס הגדול המפורסם. עד כאן המדרש. הבריס קירוב שואל קושיה עצומה. הוא אומר, איך יכול להיות, אם באמת אברהם אבינו חשב שהשם לא מסתכל, עד כדי כך שהוא אומר, אין מנהיג בבירה. אז למה הוא הסכים למסור את נפשו? למה הוא הסכים? הוא יכול לשקר, אין שום דווקא מינה. אם יש שכר ועונש, אם השם מסתכל, ויש, אז יהיה, ודאי צריך לעשות את הדברים בגלל שהשם מסתכל, ויש דין וחשבון, ויש עולם הבא, אז הכל מובן. אבל אם הוא חשב בה ומינה בטעות, ודאי, שהשם לא מסתכל, אז למה הוא זרק את עצמו לאש? למה הוא לא, שישקר? שיגיד לו, לא, אתם צודקים, בסדר. למה הוא מוסר נפשו? מה המשמעות לזה? אף אחד לא מסתכל. אף אחד לא מסתכל. ואתה מוסר את נפשך? מה, אין שום משמעות לזה. אז התירוץ של הבריס קירוב הוא תירוץ אפלה ופלה ויסוד גדול בחיים. הוא אומר ככה, הוא אומר, מכאן לומדים שנאמנות לאמת היא לא תלויה בשום נפקא מינה. זאת אומרת, וזה ככה צריך לחיות. אברהם מבין, כל אחד שמאמין בתורה הוא מאמין בכל מיני גילויים, בגלל שזה מביא עולם הבא, בגלל שזה מביא תיקון העולם וכו', מה אתם רוצים? זה טוב מאוד, אבל זה לא סוף הדרך. סוף הדרך הוא
שעושים את האמת בגלל, האמת בגלל שזה האמת. זהו. האמת זה האמת. האמת הזה אין לה שום דווקא מינה. אני לא מבין אותה. אין לא מביאה משום מקום. אז מה? אם ההתגייסות לאמת והנאמנות לאמת היא תלויה בזה שהאמת יכולה להוציא דברים, תוצאות, נפקא מינות, זאת אומרת שאתה לא נאמן באמת. להיות נאמן באמת זאת אומרת שהאמת בעצמו עומד בפני עצמו בי, למרות, ודאי שהאמת מביא כל מיני נפקא מינות, אבל העיסוק לתורה, לימוד תורה מביא כל מיני תיקונים בעולם. אבל המטרה זה לא התיקונים, המטרה זה הדבקות לתורה, שהאמת, ממילא יש תיקונים. וזה היסוד הגדול שאומר לנו, בזכרו במדרש הזה. למה חשבתי על דבר תורה הזה? בגלל שאני רואה, זה מה שקורה היום. כל מיני, אפשר להגיד, בסדר, יש כל מיני, היום יש כל מיני ספרים, יש ברוך השם שפע של ספרים, ויש שפע של שיעורים, מי יקרא את זה? אני, ודאי, קודם כל לעשות את זה, לכתוב דברי תורה, אפילו אם אף אחד לא קורא את זה. זה התעסקות ונאמנות לאמת שיש לה זכות ענק. אבל חוץ מזה, ודאי שהספר הזה ילך טוב מאוד, ישפיע לעם ישראל, ויעמיד המון תורה בעולם, ויביא קידוש השם. אבל העובדה עצמה, אפילו, ודאי שזה יהיה ככה. אבל צריך להבין שבזה שרבי יואל, הוא מתעסק בתורה, הוא מתעסק בכבוד חכמים, כבוד התורה יותר מתלמודה, הוא מכבד את הרב ומתרגם דברי תורה כדי שאנשים שלא יודעים לקרוא עברית יכולים לדבק, ללמוד ממנו. העשייה הזאת בעצמה היא זכות ענקית, לפני כל התוצאות. בוודאי שזה יביא בעזרת השם ברכות לו ולכל המשפחה שלו, ושימשיך בעזרת השם להפיץ תורה, לקדש את שם שמיים ברבים, וללמוד וללמד הרבה תורה, אמן כן יהי רצון.